אוקיי. אני מראה לכם איך לשנות את הנתיבים במחברת אחת לדוגמה, ואתם תדעו ככה לעשות בכל המחברות. אתם מורידים את המחברת ששלחתי לכם לאימייל אליכם למחשב, ומעלים את זה לדרייב, לספרייה נוטבוקס, אוקיי? יופי, ברגע שהעליתם את זה לתיקייה נוטבוקס, אתם פותחים את הנוטבוק באמצעות הקולאב, ואני אראה לכם איפה לשנות את הפאת', אוקיי? בודקים שהרן-טיים הוא אכן GPU, אוקיי? מריצים תא ראשון, עושים mount לדרייב, ואת ה-source path משנים בהתאמה איפה שהדאטה שלכם נמצא. אוקיי? בתוך הדאטה אמור להיות לכם val, train באותיות קטנות. אוקיי? ובתוך ה-val וה-train חלוקה לקלאסים שלכם. אוקיי? אז פה אתם משנים איפה שהדאטה שלכם נמצא. עושים play, זה יעתיק לכם לזיכרון הלוקלי, אוקיי? כי אני רוצה לאמן את התמונות מהזיכרון הלוקלי ולא מהדרייב. אוקיי? אחרי זה אני מריץ כל התאים האלה, תבינו מה התאים האלה אומרים על ידי שתעתיקו את זה לג'מיני ותשאלו, אוקיי? לדוגמה פה דאטה אוגמנטיישן, אפשר לעשות המון סוגים של דאטה אוגמנטיישן, להוסיף הרבה דאטה אוגמנטיישן, אוקיי? כאן זה המודל, שימו לב, בניית המודל, אפשר להוסיף כאן דרופ-אוט, כאן במקרה אין הרבה דרופ-אוט, יש רק בסוף, אפשר להוסיף דרופ-אוט גם לקונבולוציה. עכשיו ב-check point path, פה צריך לשמור איפה אתם שומרים את המודל שלכם, אז אתם צריכים תיקייה models, אוקיי? ובתוך זה מה שם המודל שאתם שומרים. אוקיי, אז בשתי מקומות אתם משנים path, זה הכל. ואז כאן לוחצים play, אוקיי? מאמנים את המודל, רואים את הגרפים, אוקיי? רואים את מדדי הדיוק, תבינו מה זה precision recall ו-F1 score, ואחרי זה אפשר להעלות תמונה ולקבל תשובה מהמודל. עכשיו שימו לב, אם אתם נכנסים פעם הבאה לנוטבוק שלכם, כדי לתת חיזוי אתם צריכים להריץ את התא הראשון, שזה בעצם האימפורטים, זה רק לקבל חיזוי, אחרי שאימנתם, אתם לא מאמנים את זה עוד פעם, כשאתם מראים לבוחן, אתם עושים אימפורט לספריות שלכם, אוקיי, עושים כמובן מאונט לדרייב, אוקיי, אתם צריכים להטעין את המודל, אז זה השורה הזו, אוקיי, איפה זה? פה אתם מטעינים את המודל, הנה, פה מטעינים את המודל, ואתם צריכים גם שיהיה לכם איזשהו ליסט עם הקלאס ניים שלכם, לפי זה בואו נראה אם יש כאן, הנה קלאס ניימס, אז אתם צריכים פשוט ליסט שיהיה לכם את שמות הקלאסים, אני בכל מקרה אוסיף לכם את זה כאן, בשורה כאן, אבל תדעו שאתם צריכים להריץ את זה רק כשאתם מראים את זה לבוחן, אוקיי? אז יהיה לכם את התא הראשון, תא שאני אוסיף ואת התא של הפרדיקציות. זה הכל, זה רק לאמן מודל. אותו דבר אתם עושים עם הטרנספר לרנינג, אותו דבר אתם עושים עם הנוטבוקים האחרים. הוספתי לכם עוד שני נוטבוקים שהם לא אימון. נוטבוק אחד שהוא גרדיו, שזה יצירת אתר באמצעות המודל שבניתם. אתם שולחים תמונה למודל, המודל נותן תשובה, והכל מוצג באתר באמצעות הספרייה גרדיו. אוקיי? אז תנסו להבין מה קורה בנוטבוק גרדיו. דבר נוסף, נתתי שם ג'מיני API, אוקיי? אז בעצם להשתמש בג'מיני, ב-API שלו, כן? ולא דרך ה-user interface, אז גם פה תבינו איך אתם יכולים לעשות את זה. אתם תעלו תמונה ותקבלו תשובה מה הג'מיני רואה בתמונה, אבל זה דרך הקוד. עכשיו אתם צריכים API key. אני סומך עליכם שתדעו איך להשיג את ה-API key, איך לעשות לו copy paste למקום הנכון, ופשוט שיעבוד לכם, לעלות תמונה ולקבל תשובה מהג'מיני. זה פרויקט בסיסי, בסיסי, בסיסי.
אם אתם רוצים להוסיף, אתם יכולים להוסיף, כן? עוד מודלים, למשל fully connected layers, לראות איך יעבוד, לעשות transfer learning אחר, לעשות vision transformer, אוקיי? אני שולח לכם נוטבוקים שהם בסיסיים כדי לעבור את הפרויקט. אם אתם רוצים, אתם יכולים להוסיף דברים משלכם, אוקיי? נסיים את ההקלטה. טוב, בהצלחה.